אביגל. אני מצאתי את הקואופרטיב הזה ונראה לי קר טוב להשקעה. בתחום שמעניין אותי מאוד, זה תחום של אנרגיה מתחדשת. תאים פוטו-וולטאיים פחות בתחום של התאים שכרגע נמצאים, אלא יותר הדברים היותר חדשים של ה-thin layer. thin film. thin film. יותר מעניין אותי. גולן, השכלה פיזיקה מדעי המחשב, שם עבדתי 12 שנים באמדוקס אחר כך, והיום יש לי חברה שהפוקוס הוא על פתרונות ווב, ובשעות הפנאי באמת כל הנושא הירוק הוא מאוד מעניין אותי. פגשתי את רוני בגיק, בכנס מאוד מעניין שהיה, ומשם בעצם התגלגלתי והגעתי לכאן. זהו, נראה מה הלאה. שלום לכולם, שי חזקאל, אני מתחיל הנדסת מכונות. עד עכשיו אני הייתי, בעיסוק שלי אני מעשה. מתעסק הרבה במכונאות, חשמלאות, תחום מאוד מאוד טכני, כמו שאתם רואים על הידיים, הייתי על מכונית. זהו. ערב טוב, שמי אריאל רינג, מכירים אותי בתור אריק רינג. אני עוסק בתחום האנרגיה סולארית קרוב ל10 שנים. אני ניהלתי פרויקטים של הקמת תחנות כוח ופיתוח של אנרגיה סולארית. גם כרגע אני בשלבי הקמת פרויקט של תחנת כוח סולארית. מי שהיה בכנס באילת וביקר במתקן של אדיג, אז הטכנולוגיה הזו אני הפעלתי לראשונה בספרד ב-2002, לא עם מיקרוטורבינה אלא עם טורבינה רגילה. אני מתעניין גם בנושא של אנרגיית רוח וגם בדלקים אלטרנטיביים וביעילות אנרגטית. כרגע אני עוסק בתחום כעצמאי, אחרי שנים של עבודה בין היתר באורמט ובחברת סימנס, מחפש כל מיני מיזמים, לקדם את הנושא של אנרגיות מתחדשות וגם יעילות אנרגטית. אנחנו ניסינו קודם לעשות את זה במכון ויצמן עם יעקב, אז היה גם אבי קריבוס ומיכאל אפשטיין. בסופו של דבר במכון ויצמן זה לא צלח ולקחנו את זה לספרד, ושם זה עובד מאז 2002, בטכנולוגיה הזו, ולפי היום זה עובד בשילוב של דלק ממקור צמחי, במקרה זה ביודיזל, אבל זה היה נוח לעשות עם ביודיזל, כי עבדנו קודם עם דלק טילוני. והיום אני חובש כמה כובעים, גם של יזם, גם של יועץ, תכנון, ניהול, כל מה שקשור בפרויקטים של אנרגיות מתחדשות, אבל לא רק. שמי גיל גורמן, אני עובד באלקטל-לוסנט. אני מתעניין בתחום, באתי קצת לשמוע מה אפשר לעשות, מה ערך כלכלי אפשר לעשות מזה גם איזה טכנולוגיות יש. אני גר בגליל, קצת יותר רחוק מכאן, ואני אשמח גם לשלב בדברים כאלה בבית שלי, כמו שאנשים פה העלו. זהו. אני אלעד שחורי, אני עובד בחברת ג'נרקל, חברה שמתעסקת בגנרטורים ופתרונות קוגנרציה. אם כבר מדברים על זה, אז אני גר בגולן. קצת יותר רחוק ממך. נכון. זהו, אני באופן אישי והחברה שאני עובד בה מאוד מחוברים לאנרגיות המתחדשות. אנחנו מפיקים חשמל מביוגז. התחלנו לבנות מערכות של קוגנרציה, זה שילוב כוח וחום, חשמל וחום. מגנרטורים, מה שנותן יעילות אנרגטית גבוהה. זהו. איך להרחיב על זה אחרי זה, בסוף הסיפור? אני אשמח מאוד. אני אורלי ליבה, למדתי חשמל ופיזיקה, הנדסת חשמל ופיזיקה בטכניון ותואר שני בתל אביב. כיום אני עובדת בחברת טסרה, עושים מצלמות לפלאפונים, זה לא קשור לאנרגיה ירוקה. מאוד חשוב לי שתהיה אנרגיה ירוקה, ובגלל זה רציתי לראות אם יש דרך שאני יכולה לתרום
בעזרת ההשכלה שלי, ואולי להצטרף אחר כך לחברה שתעסוק בזה. לראות מה יש בעיקרון. בוא נתיישב, אני חנן. אתה לא מכיר את זה. כן. לא, הוא דווקא הסביר לי. לא, אבל איפה למצוא חנייה? לא, זה לא הסברתי לי, אני מודה, לא עזרתי לו עם הקטע. אני מהנדס אלקטרוניקה, עובד באלתא. בעבודה שלי אני אחראי שם על ניסויי טיסה שלנו, של מערכות מוטסות. אנחנו מזהמים גדולים. אז מעבר לזה שזה מתאים לזה, שזה כמו שאורלי אמרה, גם אני בתור מזהם הייתי רוצה להקטין את זה. לא בונה על החברה שתתפרק, אבל בתור אדם פרטי, כמה שאני יכול לתרום, אני אשמח לעשות. לי קוראים יעקב גילת, יש לי 2 מאסטרים בהנדסה אזרחית ובמנהל עסקים, וניהלתי פרויקטים של בנייה בערך $50 מיליון בפעם, ונמאס לי מהענף הזה, חתכתי לחלוטין, אני ניסיתי להיות סטארט-אפיסט בביוטק, ואני מגדל את הילדים, יש לי תאומים, ויש לי פרויקט שנקרא עץ נולד, שאנחנו מחלקים שתילי עצים לאנשים, משכנו 8,000 שתילים מהקרן הקיימת, ואנחנו גומרים לחלק אותם עכשיו. זהו, אני סקרן, בא לשמוע. אז שמי רמי ואני מאשדוד, כאמור. הגעתי לנושא הזה של אנרגיה ירוקה באופן כללי מהבורסה. מי ששמע על ארצ'ר מיידלנד זה מניה שעשתה 100% רווח בשנה, והתחלתי לחקור את המניה, בקיצור הגעתי לנושא הזה, ייצרתי ביודיזל באופן פרטי, והמחירים של הנפט ראיתי שהולכים לרדת, וזה צדקתי, וזהו, הפסקתי עם זה, לא המשכתי הלאה. למרות שכבר הייתי בהולנד, וחשבנו לעשות איזה פרויקט רציני גדול, עם מכונה שמייצרת 12,000 ליטרים של ביודיזל. צד אחד אתה מכניס שמן, צד השני יוצא לך ביודיזל, גליצרין וסבון. בקיצור, הפרויקט, ירדנו מזה, וכל עוד מחירי חבית הנפט מעבר לכדאיות הכלכלית, שזה $50 פלוס מינוס, 55, מה שהצפי שלנו כרגע זה מה שאמור להיות, בין 55 ל-30 פלוס מינוס. זה לפי הניתוח, לפי הידע המקצועי שיש לי. זהו, אז ירדנו מזה, אבל אני לא הזנחתי את הנושא הזה של עדיין מאמין מבחינה אידיאולוגית, עקרונית, שאכן זה טוב לנו, לעולם הזה, אסור לנו לזהם, צריך להפחיד את הזיהום הזה, זה בנפשנו, בנפש העולם כולו. ואני שמח מאוד לשמוע, לא אמרתי להצטרף, לא אמרתי לעזוב או משהו, אני לא יודע, בוא נשמע, אני פתוח.